הכל נמשך מהמקום הזה שנקרא מלכות דקדושה, סוד השכינה. משם נמשך לנו אור בתוך הלב להאמין בהפשטה, כזה דבר אינסופי. לא נתפס בחושים שלנו, מעולם לא ראינו אותו, מעולם לא שמענו אותו, אנחנו לא נביאים, לא ראינו את הקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן אנחנו מתחזקים כל הזמן באמונה בו. מאיפה נמשך הכוח להאמין בקדוש ברוך הוא בתוך הלב? זה נקרא סוד השראת השכינה בתוך הלב של האדם היהודי. זה משם האמונה. אבל רבנו אומר שהמלכות דקדושה יכולה, יש מצב שהיא נפלה לגלות העקום. מה זה נקרא שהיא נפלה לגלות העקום? העקום זה כל העובדי כוכבים ומזלות, גם להם יש אמונה. אבל מה האמונה שלהם? מה האמונה של העקום? האמונה של העקום כדוגמה זה הדולר. זה האמונה של העקום. כתוב על הדולר, in God we trust. מה זה הגוד שהם בוטחים בו כל כך? הדולר בעצמו. בזה הם בוטחים. תיקח שיחה קצת עמוקה עם איזה אמריקאי ממוצע, אז תשימו, יצא לי ככה כמה פעמים לעשות את זה, אז זה צריך לראות. כל הבחינה, הוא רואה את כל העולם בצבע ירוק של הדולר. אם יש בבנק כסף, אז הכל טוב. כל מה שהדולר עושה, הכל לטובה. אם חסר דולרים, אנשים עכשיו, הבורסות נפלו, אז אנשים התחילו להתאבד. וכדורי הרגעה וסמים, הם כבר לא יכולים להחזיק מעמד. הבורסות מתמוטטות, אז זה פירוש הדבר שהעולם מתמוטט. מה זה הבורסה? זה העולם. זה עמודי העולם, אצל האמריקאים, עמודי העולם זה נקרא הבורסה. אם היא יציבה, העולם יציב. אם הבורסה התמוטטה, אז העולם מתמוטט. בשבילם זה כמעט חורבן העולם. דור המבול הגיע. אז כשהאמונה, ההתקשרות של הנפש של האדם, היא פה בעולם הזה, עם כל מיני בחינות של העולם הזה. אם זה הממון, אם זה הכבוד, אם זה תאוות העולם הזה, זה נקרא גלות העקום. אז אומר רבנו שיש כזה דבר שנקרא שמלכות דקדושה נופלת לגלות העקום. מה זה מלכות דקדושה? שכוח האמונה שבלב שלנו, ששורשו במקום מאוד גבוה, בסוד השראת השכינה, בעם ישראל, אז זה כוח אמונה. אז כשאדם יהודי נופל להאמין באמונות הגויים, בבחינה כזאת, in God we trust, בבחינה של תאוות העולם הזה, כבוד, זה נקרא שכוחות הנפש שלו, כוחות האמונה שבנפש שלו, נפלו לבין הגלות שלה. האמונה שלנו נפלה, אז אנחנו מאמינים שיש בעולם מציאות שנקראת חמאס, אנחנו מאמינים שיש בעולם מציאות שנקראת איראן, אנחנו מאמינים, כל אחד יש לו את האמונות שלו, מזה אנחנו מפחדים, מזה אנחנו עצובים, מזה אנחנו דואגים, וכל העולם זה בעצם משדר לנו כל הזמן גלות העקום, את אמונות העקום. כל חדשות זה בעצם, זה חדשות של העקום, של גלות העקום, של אמונת העקום. יש חור באוזון, והאיראנים מכינים פצצת אטום, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו עכשיו, ושמעתי, וגם ראיתי, מובא בשם כמה מהצדיקים, שאנחנו נמצאים עכשיו בשלב מאוד מתקדם של מלחמת גוג ומגוג. רבנו אומר, וזה מובא, זה דבר שמוסכם על ידי הרבה צדיקים, מלחמת גוג ומגוג בעיקרה היא מלחמה רוחנית, ולא מלחמה גשמית. יכול להיות שזה ישתלשל למלחמה גשמית, אבל עיקר מלחמת גוג ומגוג זה מלחמה רוחנית. והמלחמה, מה היסוד, מה הנקודה של המלחמה, זה כל יהודי בעצם נמצא בחזית. בפרט אם אדם רוצה ולהתקרב אל האמת, אז הוא יותר בבחינת החיילים שבחזית המלחמה הזאת. כל המלחמה בעצם תהיה מוכרעת בתוך הלב שלנו, בתוך הנפש שלנו. ברגע שאנחנו נופלים לתוך פחדים, חששות, עצבויות, או גם שמחות של העולם הזה, אז אנחנו מפילים בעצם את אור האמונה שבתוכנו, שזה נקרא אור השכינה שבתוכנו, אור האמונה שבתוכנו, מפילים אותה לגלות העקום, זה נותן את הכוח לגוג ומגוג. ברגע שאנחנו מתחזקים באמונה בקדוש ברוך הוא שאין עוד מלבדו, והוא עושה את הכל ויעשה את הכל ועשה את הכל, ואנחנו מכוח ההתחזקות הזאת אנחנו לא נבהלים, לא מפחדים, לא דואגים מעצם המציאות של העולם הזה, אלא דואגים האם אני רואה את השם או לא רואה את השם. זה הדאגה האמיתית. כי ברגע שכל יהודי שמתחזק בזה,
זה הניצחון. כלומר, המלחמה, צריך לדעת שכל מה שקורה עכשיו, זה הכל בעצם פועל יוצא ממה שקורה בתוכנו, בתוך הלב שלנו. אם הלב שלנו מתחזק באמונה, הקדוש ברוך הוא מנצח בשבילנו את המלחמה ממילא, את כל המלחמות ממילא. אנחנו לא צריכים, והקדוש ברוך הוא עוזר לנו לראות שהיום באמת אין כבר, לפני כמה שנים היה כזה מין מדמה שאולי נוכל לפתור את הבעיות. אחרי הכל יש ממשלה, יש צבא, יש משטרה, יש מוסדות, אולי יפתרו פה את הבעיות. היה עוד אפשרות לחשוב, היום גם אין את האפשרות הזאת. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, לקח לנו את האפשרות הזאת. למה? כי באמת זה בכלל לא במקום הזה. הכל בעצם, כל מה שנעשה בעולם בדרך נעלמת ובהסתרה, זה הכל הולך לפי אדם יהודי עומד בשדה וצועק כמה צעקות לקדוש ברוך הוא, אז עכשיו הוא משנה אין סוף מאורעות בתוך העולם הזה. כמו שהרב ברלנד דיבר על זה עכשיו בחג, אז הוא אמר שכל התחזיות היה שיהיה סופות וגשמים בחג סוכות. אז כבר ביום הראשון הוא צחק. הוא אמר, אנחנו נשב בסוכה, ואנחנו נתפלל שלא יהיה גשמים, אז בעצם כל התחזית של מזג האוויר פתאום תשתנה. יזיזו עננים לפה, היהודי ירצה פה, ככה, אז הכל ישתנה לפי התפילות שלנו. וזה ידוע, פעם הזכרנו את זה, שיש מדע שנקרא מטרולוגיה, זה תחזית מזג האוויר. באמת לפי האמצעים שיש היום בידי המדע, זה צריך היה להיות מדע מדויק עד שניות. הרי הם רואים בלוויינים את כל תנועת האוויר, עננים, טמפרטורה בכל כדור הארץ, מהקרקע עד סוף האטמוספירה. למעשה, לפי הכלים המדעיים, היום היה צריך להיות הדבר הכי מדויק בעולם, זה היה מדע התחזית, המטאורולוגיה. אבל למה באמת זה מדע שאנחנו רואים, כל פעם הם טועים. למה הם טועים? בגלל התפילות שלנו. יש יהודי, אחד רוצה גשם, אז עכשיו הוא יתחזק, אז פתאום יש גשם. עכשיו היה אחד שלא רוצה גשם, אז הוא יתחזק. זה הולך בעצם, כל המזג אוויר, זה הולך לפי ההתחזקות בתפילה, זה מלחמה. מי רוצה יותר גשם, מי לא רוצה פחות גשם, מי רוצה חום, מי רוצה קר. אז כל אחד בלב שלו מתפלל, מבקש את מה שהוא רוצה. אז בשמיים עושים בעצם איזשהו מאזן בתפילות של עם ישראל, וזה עושה את המטאורולוגיה. לכן כל הזמן זה משתנה. זה המדע הכי לא מדויק, המטאורולוגיה. אז זה רק צריך ללמוד מזה, שבאמת כל העולם הזה זה ככה. הכל זה בעצם ההתחזקות, התפילות שלנו. וזה מה שרבנו אומר, להעלות את המלכות לקדושה מהגלות של העכו"ם, זה להעלות בעצם את האמונה שלנו, זה לדעת, יש בחירות בארצות הברית. הבחירות בארצות הברית זה שכמה יהודים פה התחזקו בתפילה, יש כאלה שרוצים את זה, יש כאלה, מי שינצח בתפילות או במהלכים לטובת עם ישראל, זה מה שיקרה. אז כמה שאנחנו מתחזקים בנקודה הזאת, שבעצם כל העולם, כל גלגלי העולם, כל גלגלי הבריאה, זזים לפי ההתחזקות שלנו במלכות לקדושה, שזה נקרא האמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא, להאמין שהוא מנהיג את הכל, מה שאמרנו קודם, כל פעם להתחזק בנקודה שהוא מנהיג את הכל לטובה, זה נקרא שאנחנו מעלים את המלכות לקדושה מבין הגלות של העכו"ם. ורבנו אומר, ככל שהאמונה מתחילה לעלות מהגלות של העכו"ם, ככל שהאמונה עולה, ואדם יותר מקשר את עצמו עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא סוד עליית המלכות. זה למעשה, כל מה שאנחנו אומרים, לשם ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתא, לעלות שכינתא מעפרא, אז צריך לדעת שהכל הולך על הנקודה הזאת. זה הכוונה. צדיקים גדולים מכוונים כבר על כלליות, אבל אנחנו לא צדיקים גדולים, אנחנו אנשים פשוטים, אז אנחנו צריכים לכוון על העבודה שלנו. על העבודה שלנו להעלות את המלכות לקדושה שלנו, הפרטית שלנו, לראות יותר את הקדוש ברוך הוא, ובזה נקרא שהמלכות, האמונה עולה מהגלות. אז מה קורה שהאמונה עולה מהגלות? הבינה מתגלית. כמה שאדם מעלה את המלכות שלו, את האמונה שלו מהגלות, אז הוא מקשר את עצמו מיידית עם הבינה. מה פירוש מקשר את עצמו מיידית עם הבינה? מתגלה לו, לאדם מתגלה הבחינה של הפנימיות של העולמות, והוא מתחיל לראות איך שבאמת הכל לטובה, ומתחיל לראות, להבין ולהשיג את הקדוש ברוך הוא בתוך העולם.